האתגרים הניהולים שלי בתפקיד זה תחלופת עובדים רבה, הבאת לקוחות חדשים לחברה. האתגרים שלי היום הם די הקמה ואיזום של חברות. אני חושבת שהדבר המרכזי בתפקיד שלי זה להוות צינור, איזשהו סוג של צינור בין ההנהלה לבין העובדים. עברתי לא פעם ולא פעם סדנאות ניהול ופורומים של ניהול לסוגיהם, ובדרך כלל אתה בעצם סוג של משחזר את אותה מתודולוגיה ואותם שיטות. פה הפורום הלך לכיוון אחר לגמרי, הרבה יותר מעניין. הייתי מאוד ספקני בהתחלה, ואחרי היום ראשון זה היה מעניין, זה היה משהו בידע. קיבלתי הרבה מאוד טיפים כיצד לנהל, כיצד להתנהל. הרבה מאוד דברים גרמו לי קצת לפתח את החשיבה ולחשוב קצת מחוץ לקופסה. עצם העובדה שזה מוציא אותנו קצת מהאווירה של המפעל, האווירה הלחוצה הזאת, ויוצאים לפורום של אנשים חדשים וגם מכירים רעיונות חדשים והתמודדויות או בעיות שאחרים נתקעים בהם, ואז אתה לומד גם מהבעיות שלהם. הייתה פה המון המון העשרה, וגם בנושאים שחשבתי שאני יודעת, כמו למשל דיני עבודה, שזה העבודה שלי, הצליחו להפתיע אותי ולחדש לי. אהבתי מאוד את ההרצאה של השופטת, והיה מאוד מעניין לשמוע את הדברים מנקודת מבטה. מהכל בעצם לקחתי דברים מאוד מאוד מעניינים, והם יושבים לי בראש לא רק קטע ניהולי, אלא למדתי דברים מאוד מעניינים וחדשים. אחרי מפגש שני, נסעתי לתערוכה לחול, ואז ניסיתי להפנים את ההתנהגות שלי לפי מה שלמדנו פה. אני כבר חושב שחלק מדפוסי החשיבה קצת מתחילים להשתנות, חלק מהדברים מצליחים קצת להטמיע. אני חושב שנפתחו לי עוד כמה דברים מבחינת ההסתכלות שלי על מה הייתי רוצה לעשות. וכן, יש דברים שבאמת מרגיש ששינו קצת את הזווית הסתכלות. הייתי ממליץ בהחלט להרבה מאוד מנהלים בכל התחומים, להגיע לקורס, ללמוד, להשאיר את הידיעות שלהם וליהנות מהחוויה הזאת. אני חושבת שיש שם הרבה דברים שמנהלים, מנכ"לים יכולים לקחת וללמוד מהם. אז ממש נגמר עם הרבה טעם של עוד.